שכבר ברשימה יודע כמה זה עולה. זה מנקודת ההנחה שהמחיר תמיד מלא, גם אם לא לוקחים לפי שעה. פה זורקים מילים בשפת המדרכה כמו בדלים, אם תתקרב עוד לצלחת עוד תהיה מה שאוכלים. קל רגליים אבל כבד שמיעה, זה לא שיח חרשים אלא קו מקוטע, אם אפילו לא מנסים לקרוא שפתיים. רוצה להיכנס אבל מזהה את האינטרס. תדאוג שלא תצא. בתמונה שצולמה ושוחה כבר ברשת מלפני ששולי הסמלה שלה נתפסו בה. העינית של המצלמה לא נכבדה, יש כאב פתום סביב המקום בו הייתה. Yeah.